ואני אומר לכם שאנחנו יכולים להגיע בקלות גם בתל"ג לנפש וגם ברגולציה בכל שאר הדברים. אנחנו יכולים להגיע לטופ 10 בקלות. יש לנו כלכלה עתירת ידע. אנחנו מקבלים עכשיו 20% מהסטארט-אפים ב-AI, ומספר קצת יותר גדול בקיברנטיקה. ארצות הברית היא במקום הראשון בעולם, אנחנו במקום השני, האבסולוטי. במקום השני, ואנחנו על פית מאוכלוסיית העולם. אנחנו יכולים להיות בין 10 הכלכלות המובילות בעולם בקלות, אבל אנחנו צריכים להמשיך בכיוון הזה. הכיוון הזה הוא לא סטטי אף פעם, כל הזמן אתה צריך להמשיך להשתפר. והמטלה לעשות את זה מוטלת במידה רבה עליכם, והשר האוצר, וראש אגף התקציבים, ואחרים שעובדים כאן. זה המשך של פעילות שעשינו, שהפכה את ישראל לכוח עולה בעולם. הנכסיות של כלכלת ישראל לארצות הברית ולמדינות המערב עולה כל הזמן. הנכסיות הזאת עולה כל הזמן. היא תלויה בהתפתחויות שונות, אבל הבסיס לזה זה זה. זה זה. אם אנחנו לא כל הזמן משייפים את הכלכלה, הופכים אותה ליותר תחרותית, יותר חזקה, כל שאר הדברים לא יעמדו. ולכן המשימה שלכם היא להבטיח את עתיד ישראל. תודה רבה לכם.